שלום, היום אנחנו נעשה שאלה קצת יותר מתמטית, מציאת האם המספר הנתון הוא ראשוני או לא. השאלה היא, אני מקבל מספר בין 0 למיליון, ואני צריך להחזיר תשובה האם הוא ראשוני או לא. זה החתימה של הפונקציה בפייתון, אני מקבל אינטג'ר ומחזיר בוליאן. אנחנו נתחיל ונראה איך אנחנו פותרים את זה. אז תמיד אמרנו צריך לזרוק איזשהו פתרון, אפשר לזרוק פתרון נאיבי ונראה איך הוא נראה. אני מקבל את המספר, אני רץ על כל המספרים מ-0 עד המספר הזה, ואני בודק האם יש לו מחלקים. איך אני בודק את זה? אם החלוקה במספר הזה נותנת שארית 0. אם נותנת שארית 0 אז יש לו מחלק, ואם לא, אם אף אחד מהם לא מחלק אותו, אז הוא ראשוני. הסיבוכיות זמן ריצה זה O של n, כי אני עברתי על כל המספרים עד המספר שקיבלתי. אני לא צורך זיכרון, O של 1. אבל אפשר לשפר את זה מאוד. בואו נסתכל למה. בגלל שאם יש לי איזשהו מספר n, מספר פריק, זאת אומרת שהוא לא מספר ראשוני, אז יש לו, נגיד איזה שהם שני מספרים שהם גדולים מאחד, והם מחלקים אותו, a גדול מאחד וקטן מ-n, אותו דבר b גדול מאחד וקטן מ-n. אבל המקסימום ש-a יכול להיות זה השורש של n, כי בסך הכל ששניהם שווים, נגיד שזה יש לו מחלק, זאת אומרת שיש לו שורש מספר שלם, אז זה יהיה דבר כזה. ואם לא, אם a הוא גדול נגיד מהשורש של n, אז b חייב להיות קטן מהשורש של n, כי אמרנו שהמקסימום של שניהם ביחד זה ששניהם שווים לשורש של n. אם המספר הוא פריק, אחד המחלקים שלו הוא קטן מהשורש של המספר, זאת אומרת הוא קטן מהשורש של n, זאת אומרת a חייב להיות קטן מ-s סקווירט או b קטן מ-s. זה מצמצם לנו מאוד את הרשימה של המספרים שאנחנו צריכים לבדוק אותם. זה הפתרון השני. אנחנו נמצא קודם כל מה המספר שהוא השורש הריבועי של המספר הזה, נהפוך אותו לאינטג'ר, נרוץ רק על המספר הזה, עד הסיבוכיות זמן ריצה של הדבר הזה זה O של n בחזקת חצי או שורש n, והסיבוכיות מקום היא O של 1. אנחנו שיפרנו פה מאוד מאוד וכל הכבוד לנו. בואו נראה עכשיו אם נותנים לנו קצת זמן מראש באופליין להכין דברים, אז איך אנחנו יכולים לשפר את זה אפילו עוד יותר. אז הפתרון הקיצוני זה לייצר lookup table. אני רץ על כל המספרים, אני מכין פה מראש באופליין איזושהי פונקציה שרץ על כל המספרים ומאכלסת את הרשימה הזאת, ש0 הוא לא ראשוני ולא פריק, 1 הוא גם לא ראשוני ולא פריק, ו2 הוא ראשוני וכן הלאה. אנחנו הולכים לאכלס מ3 ומעלה את הדבר הזה. אז יצרנו רשימה באורך של מיליון, אנחנו נשתמש בה, והפונקציה שלנו שבאמת רצה ברנטיים היא פשוט מחזירה האם זה ראשוני או פריק מהרשימה. זאת אומרת תן לי את המקום במקום ה-n, ובאמת הזמן ריצה פה זה O של 1, אבל שילמנו בהרבה מאוד זיכרון, O של n. טוב, וזה היה קיצוני. אנחנו עכשיו נעשה איזה טריק. אם אנחנו רצים כמו שאמרנו עד שורש של n, אבל אנחנו יודעים שבסוף כל מספר מתפרק לגורמים ראשוניים, זאת אומרת שגם אם n הוא שווה ל-a כפול b ו-a ו-b הם פריקים, אז אני יכול לפרק את a הוא שווה ל-g כפול h למשל, ואז הם g ו-h הם ראשונים וכן הלאה, או g כפול h או כל מיני דברים כאלה. אז בסוף מספר הוא מתחלק במספרים ראשוניים, ולכן אני לא צריך לבדוק את כל המספרים עד שורש של n, אלא אני יכול לבדוק רק את המספרים הראשוניים עד שורש של n. אוקיי, בוא נסתכל על זה. אז מראש אני מכין לי רשימה של פריימס, אני ארוץ מ-2 עד השורש של המספר, אני אכניס לרשימה רק את המספרים הראשוניים. הכנתי מראש את הרשימה של הראשונים עד השורש של n, אבל n פה זה מיליון, ולכן אני הכנתי רשימה של כל המספרים הראשוניים עד המספר 1000, שזה השורש של מיליון. עכשיו אנחנו צריכים קצת ללכת לתיאוריה, כמה מספרים ראשוניים יש מ-2 עד 1000, אז אנחנו הולכים למתמטיקה, שואלים מה הפריקוונסי של מספרים ראשונים. לפי התיאוריה של מספרים ראשוניים, יש x חלקי ln x מספרים ראשוניים עד המספר x. זאת אומרת שההסתברות שמספר הוא יהיה ראשוני אם הוא קטן מ-x הוא 1 חלקי ln x. אם אני הכנתי רשימה כזאת מראש, אז אני עכשיו ירוץ רק על הרשימה הזאת. האורך של הרשימה x אצלנו הוא 1000,
מספר הערכים הראשוניים עד 1000 הוא בערך 144, אנחנו נראה שזה 168, אבל זה מספר בערך כזה, זה בגלל ש-X צריך לשאוף לאינסוף, אז זה מסתדר יותר טוב. כשהמספרים נמוכים יותר, אז יש יותר הסתברות שהוא יהיה ראשוני מאשר במספרים גבוהים יותר, ולכן בעד 1000 יש לפי הפרוקסימציה הזאת, לפי הערכה, יש 144, בסוף יש 168, אז אנחנו הפעם שמרנו רק 168 ערכים, ולא מיליון ערכים, שזה שיפור גדול במיקום. בסוף ה-O של זה squared n חלקי n log n, כי אמרנו שמספר הראשוניים עד הסקוורט של n זה סקוורט של n לחלק ללן סקוורט של n, זה יוצא סקוורט של n חלקי לוג n. ואותו דבר אנחנו גם רצים על הרשימה הזאת בכל מספר שנותנים לנו. הפונקציה היא בודקת שהמספר שקיבלנו הוא לא קטן מ-1000, זאת אומרת הוא לא קטן מהמספר הראשוני שאני עכשיו בודק אותו. מספר קטן, מודול הוא מספר גדול ממנו, זה תמיד יהיה שונה מ-0, אלא אם כן זה 0, אז אני בודק את זה מראש כדי לא להסתבך. ובאמת עכשיו אנחנו נראה את הבדיקות שעשינו כדי לראות את הזמני ריצה. אז הכנו רשימה של מספרים רנדומליים שהגרלנו עם הרנדינט הזה עד מיליון, 100 מספרים אקראיים שכל אחד מהם הוא בין 2 למיליון. הכנו פונקציות שמריצות את כל אחת מהפונקציות שלנו, כל אחת מהשיטות על כל מספרים הרנדומליים האלה, ובדקנו באמת לפחות על ריצה אחת שכל הבדיקות שלנו, האם הם ראשונים בכל השיטות, כל 4 שיטות הם אותו דבר. גם הדפסנו את מספר המספרים הראשונים בתוך הרנדומליים, הרצנו זמן ריצה. אז בואו נראה מה הפרינטים שלנו. אז באמת ה-lookup table בשיטה עם ה-lookup table הארוך זה באמת באורך של מיליון, והמספרים הראשוניים עד 1000 זה lookup table אחר של המספרים הראשונים עד 1000 הוא כזה, והאורך שלו הוא 168, כמו שבאמת מופיע בוויקיפדיה. אפשר לספור פה 8 שורות של 20 ועוד 8, אז זה סך הכל 168. המספרים הרנדומליים שאנחנו נבדוק איתם הם אלה, 100 מספרים כאלה. זה התשובות עליהם, אם הם ראשוניים או לא. אתם רואים שיש לנו פה 6, פה מופיע, אתם רואים למעלה 6 מספרים, גם הדפסנו את הסם של זה, זה אומר ש6 מספרים. איך יצא לנו 6? אמרנו שעכשיו אנחנו מגרילים מספר בין 0 למיליון, מספר המספרים בין 0 למיליון שהם ראשוניים זה 72,000. אם מחלקים את זה במיליון, זאת אומרת מה ההסתברות של מספר להיות ראשוני בין 0 למיליון, הוא בערך 7%, ואנחנו הגרלנו 100 פעמים, אז אם הגרלנו 100 פעמים וההסתברות שלנו היא 7% לקבל מספר ראשוני, אז באמת יצא לנו 6 מתוך ה-100. יופי, ועכשיו אנחנו נראה את הזמני ריצה. אם אנחנו עשינו את זה נאיבי, זה מאוד איטי, 16 שניות, כל פעם רצנו את זה 100 פעמים על 100 מספרים. אם סתם לבדוק רק עד השורש של המספר, ולא את כל המספרים עד השורש של המספר, זה הרבה יותר מהיר, אבל עדיין לא הכי מהיר. אם אני מכין מראש רשימה של מיליון ערכים, ואני בודק בה אם זה ראשוני או לא, אז זה מאוד מאוד מהיר, כי אני סך הכל באור של 1 בזמן ריצה, אבל אני משלם בהרבה מאוד זיכרון. אבל הטריק שעשינו זה לבדוק רק את המספרים הראשוניים עד השורש של המספר, וזה גם מהיר וגם לא צורך המון זיכרון. אמרנו רק 168 מספרים עד מיליון, גם מהיר, ולכן אני אוהב את השיטה הזאת. אם יש לכם את זה הערות או משהו, האימייל שלי הוא תודה רבה.